מדיטציה, הקלה על כאב פיזי ומתח נפשי. הגוף שלנו מגונן על נפש. לפעמים הוא לוקח את הכאבים של הנפש והופך אותם לכאבים פיזיים. כשמאבדים תקשורת עם הגוף ועם הנפש, יש מתחים כרוניים שמלווים אותנו. איננו מודעים למתחים האלה, אבל חשים אותם ככאבים בגוף, כתפיסות. מחשבות מודחקות, רגשות שאנחנו פוחדים לפגוש, זיכרונות מהעבר, גוף הכאב, כל אלו תמונים בתוך התת מודע. כשמעמיקים נוכחות, נדמה שכל הכאבים צפים למודע. מנגנון ההדחקה נסדק מעט. אנחנו ערים וקשובים לכל תנועה ותנודה רגשית. לפעמים אנחנו מרגישים מוצפים אנרגטית, וזה יותר מדי להכיל. המדיטציה הזאת תעזור להעמיק את הקשב למתח, לכאב הפיזי. אי אפשר לשחרר כאב או מתח מבלי שפגשנו אותו קודם לכן. המפגש עם הכאב שצף מהתת מודע למודע נעשה במקום בטוח, בהווה. שום דבר מעיק, שום דבר מאיים, לא קורה ברגע זה. לכן המפגש שלנו עם הזיכרונות מהעבר שהפכו למחשבות לא מדוברות, נעשה תמיד במרחב בטוח עבורנו. בזמן שאתם מקשיבים לתמונות שעולות מהדמיון, לזיכרונות, אסוציאציות שקשורות בכאב הפיזי או במתח הנפשי, תזכרו ששום דבר אמיתי לא מאיים עליכם ברגע זה. כל הפחד הוא רק מחשבה. מחשבה שאתם הוגים, זיכרון שעולה בראשכם. אתם בטוחים. הרגע הזה עוטף אתכם, מגן עליכם. התייחסו לחלל של החדר, הביטו עליו ונשמו עמוק. שימו לב לאזור שתפוס בגוף, למתח, לכאב. תנו את תשומת הלב שלכם למקום התפוס או הכואב. אל תתנגדו לכאב, לתפיסות או למתח. הניחו לו להיות כפי שהוא, ונשמו לשם. תשאלו, מה המידע שקשור במתח או בכאב הפיזי שאני מרגיש ברגע זה? המתינו לתשובה. יהיו בשקט. אל תתנו למיינד לקפוץ עם התשובות המוכרות. אלו המחשבות הראשונות, הדפוסיות האוטומטיות שעולות תמיד לתודעה. אפשרו לעצמכם לא לדעת. אם שום דבר לא עולה, זה בסדר גמור. המשיכו להיות בקשב פשוט לגוף ולהשראה של השקט על הכאב או המתח שאתם מרגישים. לשקט החי יש יכולת מופלאה להרפות, להרגיע, לפוגג את המתחים והכאבים. לא תמיד המידע יעלה. זה בסדר. שמחו על הגוף שהוא יודע. תנו לכוחות הבריאה והבריאות שבתוככם לעבוד בקצב הטבעי שלהם.
אתם מתחברים לתבונה של היקום, אותה תבונה פלאית שמקיימת חיים בתוך הגוף, מחלקת את התאים שלכם, מעבירה אנרגיה ממקום למקום. יקום שלם קיים בתוך הגוף. הגוף הוא תודעה. כל הזיכרונות שלנו, אגורים ועצורים בגוף עצמו. הגוף לומד להגן על עצמו, להגן עלינו, על הנפש הרכה, מפני פגיעה עתידית. הוא משתמש בזיכרונות וניסיון העבר למנוע מאיתנו להיקלע למצבים דומים בעתיד. אותם זיכרונות הופכים למטען, מטען כבד של גוף כאב. המפגש עם הכאב הרגשי מאפשר את הריפוי שלו, אבל המפגש עם המידע מצריך מאיתנו להיות פתוחים, להקשיב ללא פחד, ולא לשייך את הפגיעה ואת הכאב לזהות שלנו. לא עשיתם שום דבר, אתם לא אשמים בכל מה שקרה לכם בעבר. נקלעתם לכאב של אדם אחר, לחוסר מודעות. כל אדם פועל על פי רמת המודעות שלו. ואתם מתעוררים היום. מתעוררים לדעת איך לעבוד עם כוחות הריפוי הטבעיים שקיימים בגוף שלכם. איך לגונן על הנפש מבלי לשלם מחיר פיזי, מחיר של כאב או מחלה, מחיר של בדידות, של תסכול, של חוסר אהבה עצמית. שאלו, אילו מחשבות לא מדוברות, אילו זיכרונות, קשורים במתח שאני חווה ביום יום. אילו טראומות מודחקות, קשורים למחלה או לכאב הכרוני, או לכאב שחוזר על עצמו. תנו לתמונות לעלות על הדמיון. התת מודע מדבר אלינו בצורה של סמלים, תמונות. אם אולי תמונה לא ברורה, אל תדחו אותה. תשאלו כיצד זה קשור לשאלה ששאלתי. אולי תקבלו מידע מההדרכה שלכם. מידע בצורה של משפטים, מילים או תובנות. תובנות שקשורות לתמונה, לזיכרון שראיתם בתת מודע. אין צורך להבין, אלא להישאר פתוחים, לקבל מידע, ולא לתת למיינד לצנזר, ולומר זה לא הגיוני, זה לא קשור, אולי זה לא חשוב. כשאתם רואים מידע שעולה, חשוב לשים לב לאפקטיביות. האם הכאב מתפוגג או מחמיר? האם המתח עולה או נעלם? האם יש הקלה או עומס? אם אתם חווים כאב, עומס, מתח ולחץ, סימן שהמידע הזה לא נכון, לא מדויק. זו לא האמת. אם אתם חווים הקלה, סימן שהמידע מדויק. זו ההשפעה של האמת. לאמת יש השפעה אפקטיבית. הגוף אוהב את האמת. הוא מגיב אליה. הלב משתווה אל המיינד. ההרמוניה חוזרת לגוף. גילוי הגורם האפקטיבי, הסיבה מאחורי הכאב או המתח, נותן לנו הזדמנות לגלות את כוחות הריפוי שלנו, התבונה הגלומה בתוכנו. אנחנו משחררים ומרפאים, פוגשים בלי פחד, לומדים לחמול על עצמנו, לומדים להיות
התבונה של היקום, לפעול כמוה מנקודת המבט האוהב ללא תנאי של התודעה. לא משנה מה קרה בעבר, לא הזמן מרפא את כאבי הנפש, אלא החיבור להווה. אנחנו מרפאים את כאבי הנפש ולומדים להתמיר את התודעה שלנו, להפוך להיות האהבה, האור, חוכמת המקור, הכלי הזך והפתוח. זה תהליך של היזכרות והזדקחות. לכל מתח נפשי ולכל כאב יש מידע, מאחוריו מחשבה לא מדוברת, זיכרון, אמונה או תפיסה עצמית שאנחנו מדחיקים או לא מוכנים לפגוש. במדיטציה הזאת יש לכם הזדמנות לפגוש את הכאבים והמתחים בלי פחד, בלי לשייך אותם לזהות שלכם, בלי אשמה. המשיכו להתבונן על הכאב או המתח, המתינו לקבל מידע, ושימו לב האם המידע משחרר או מרפא, האם הוא אפקטיבי. יכול להיות שלא תרגישו ברגע זה דבר, אבל אולי בעוד 5 שעות או יום למחרת יתחולל שינוי. שימו לב לכל שינוי שקורה, לכל שיפור במתח או בכאב, לכל מידע שיגיע בימים הקרובים. המשיכו לשבת במדיטציה ולהקשיב לגוף, למידע שעולה. יישארו כך, בשקט פשוט, עוד 5 דקות ספורות עד לסיום המדיטציה. נשמו עמוק, פתחו עיניים, הביטו, הסתכלו על החדר או על המקום שאתם נמצאים בו. תשהו לרגע, אל תקומו מהר מהכיסא. התחברו להווה, הסתכלו על ההשפעה של המדיטציה על הגוף. האם המתח השתחרר? האם הכאב עבר? קומו מהכיסא ותלכו מעט בחדר. הביטו על החלון בחוץ. היו פשוטים, נוכחים.